תודה. ספי, קדמי, בבקשה. שלום, תודה רבה. אני פה כאזרח, כחברתי, עורך דין, תל אביבי ואבא, שכמו כולם פה מזועזע מהתופעה. דיברתם על הרבה הרבה היבטים של התופעה המזעזעת הזאת, ורציתי רק להדגיש את העניין שאת הטלפונים, זה אחד האמצעים המרכזיים, שהרי בסופו של יום מנסים להגיע לפרסם את השירותים האלה דרך הטלפון, וככל שיחסמו את הטלפונים האלה כמה שיותר מהר, אם יהיה מנגנון שבו פקח יוכל ברגע שהוא נתקל בטלפון להתחבר למשטרה, שירותי הסייבר של המשטרה או כל גורם אחר יוכל לחסום את זה בטווח אפס, אז התמריץ המרכזי של פרסום הכרטיסים האלה ירד. הכל שאלה של היעילות והמהירות של העבודה. פעם כמה דברים שציין ראש עיריית אילת על הפעולה, כמובן שכשרואים אופנועים ומוניות, אז יש מצלמות בעיר, וגם את הגורמים האלה אפשר להכניס למעגל האשמים שלוקחים חלק בפעילות המזעזעת. ודבר נוסף שצריך לחשוב עליו, חוץ מטלפונים, גם אם נגיע לטלפונים, יהיו אתרי אינטרנט. זאת אומרת, צריך גם לחשוב על התמודדות מול ספקי האינטרנט, כי גם את זה יצטרכו לחסום בהמשך. וגם על השאלה, האם פרסום של מספר טלפון, רק מספר טלפון, עם שפתיים, שלכאורה זה לא פרסום תועבה, צריך לייצר חזקות חוקיות, שאם המספר טלפון מוביל לשירותי זנות, אז בעצם חזקה לפרסום בעצם שהוא גם נכנס בגדרי החוק, וכמובן בעצם צריך לייצר מערכת, פתרון כולל לכל הכיוונים על מנת להתמודד עם התופעה ולתת כלים. תודה. תודה רבה. תודה. אבנר מהרשות